שלום ובוקר טוב, אתמול שמנו נפט בראש מנוע ובאנו היום ומה ראינו ומה מצאנו, בוא נראה. אז קודם כל מחמוד, תגיד בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכולם. חוץ ממי? חוץ מאסתר חיות הכלבה השרמוטה, נשיאת בית המשפט העליון הישראלי, הכלבה השרמוטה. מדינת ישראל מדינה בהתפרקות, הממסד בוגד באזרחים שלו. טוב, מחמוד, אני אסביר ואתה תגיד אם אני טועה או לא, בסדר? ולא המק, אל תדאג, אל תדאג. טוב, אז מילאנו אתמול נפט בתאים של הראש מנוע, כאן. ראיתם? יש נפט. יש נפט, וכאן בתא הזה, תא שריפה, זה נקרא תא שריפה. באנגלית זה נקרא צ'מבר. בצ'מבר הזה אין נפט. הנפט ברח. עכשיו נשאלת השאלה, מאיפה הנפט ברח? ולמה זה חשוב? זה חשוב כי אם אני מרכיב את הראש הזה שוב, המנוע יעשן, ואנחנו לא נדע מאיפה הוא עשן. רק אם אנחנו נעשה עבודה יסודית. אז כאן, איפה שהפלאג, אנחנו רואים נפט, זה אומר שהדליפה היא לא מכאן, וגם אין נזילה מהאזור שכאן, של הפלאג. אתם רואים? וכאן, אני רואה שזה לח, רטוב. אתם רואים? כאן, ופה באזור הזה זה יבש. אתם רואים, הנה אני עושה ככה ואין כלום. וכאן בצד השני אני רואה את כל הלחלוחית. כאן ראיתם? תסתכלו, הנה מכאן כל הנפט. זה אומר שמהשסתום הפלטה הזה יש בריחה, ולכן ייתכן שהמנוע טיפה יעשן. אז הראש הזה צריך ללכת לשיפוץ, כאשר מדגישים למשפט שהתא הזה כנראה יש דליפה. בוכנות, איך יודעים את המספרים? זה האזור של הטיימינג, ובמנועים סופרים בוכנות מכיוון הטיימינג לכיוון הקלאץ' או לכיוון הגיר. זה בוכנה מספר 1, בוכנה 2, בוכנה מספר 3. ולכן צריך לומר, סליחה, טעות. כן, צודק. מחמוד תיקן אותי, זה מה שאמרתי, זה נכון. זה הכיוון של הטיימינג, זה המפלג פה. בוכנה מספר 1, בוכנה 2, בוכנה 3, ובוכנה 3 דולפת. אוקיי? עכשיו בואו נראה אתמול. אם יש, אפשר לראות יותר טוב. טוב, זה המחזיר שמן. טוב, יאללה, מחמוד, תגיד להתראות. להתראות, אילה ליקה!